רגע האמת של העונה מגיע. מכבי מגיעה לכאן. העונה שעברה 2-0 למכבי תל אביב בטופ 16 נגד ריאל מדריד, אבל ריאל עוברת איזשהו שינוי, יודעים לעשות דברים מצוין שמדובר בכדורגל, הם פרימיטיביים לגמרי שמדובר בכדורסל. אני מדבר על העניין הטכנולוגי. פניני מקבל חזרה, חסימה של אליהו, פרגו מוציא את זה שוב, הנה פניני, יש לשער ראשונה על הערב הזה, מקפיץ את הקהל ביציע. דיוויד בלו, מוציאניטיס, הכדור נוזל פנימה, סל ועבירה. זה הדרך לשמור את ריאל מדריד, זה מה שדיברנו, אנחנו 4 קלעים מחוץ לקשת, סופו אחד גדול בפנים, קשה לכווץ את ההגנה עליו. אלא בגלל שמישהו הכניס את השטקר למקום. ויבה אספניה. פרגו ל3 נקודות, משתחרר ושם את זה! יופי של סל של פרגו. 10 לזרוק. הכדור של פניני ל3. אין אלוהים לפניני. פניני חי בשביל הרגעים האלה. פניני מת על המשחקים האלה, הוא מטריף את הקהל פה. 14-12, עדיין אין לנו נקודה. לא בורשטיין, נותן הכדור לבלו ל3, נכנס! על זה דיברנו, בדיוק על זה דיברנו, איזה שלושה יפה של דיוויד בלו. הגנה טובה של דיוויד. דיוויד, תשמע, פתאום הוא גילה את האספקט הזה בחייו. ופניני מגלה שוב שזה מה שהוא יודע לעשות. להיות מהפינה. דיוויד בלו כבר בפנים, מקבל את הכדור הזה, מקבל אותו, מאבד את השומר שלו. ושמורטנדיס גומר את זה בדן, ומכבי עולה ל-22-14. זה הדרך מכבי. מולין הוא לוקח פסק זמן מהיר. נותנים את הכדור לפריג'יוני, הלך לו פעם אחת, הלך לו גם פעם שנייה, אתה לא יכול להשאיר אותו ככה בודד. אמין? 1-7. עדיין מתרגשים, ההתרגשות לוקחת פה חלק, הלחץ. רייס מקבל כדור לבד מתחת לסל, זה מוריד את דיוויד בלאט לפסק זמן. פרגו מקבל את הכדור תחת לחץ. עכשיו יש לו 3 לזרוק, הוא חייב לקחת את זה. נותן את האסיסט, שוב אסיסט נהדר של פרגו, תחת הגב להנדריקס. יופי של כדור, 2 נקודות להנדריקס ו3 אסיסטים לפרגו. 28-24. בוויק סייד. שחקן המפתח של הקבוצה הזו, הילד הזה בין ה-24, 2.17 מטר, אנטה טומיץ'. 30-29. נימה לשמורציאניטיס. איכשהו מגיע משתלט על הכדור הזה, הכל הולך קשה בתקופה הזו. ניצון לוקח זריקה לבד, ושם את הכדור בפני. כולם על ניצון לפני כמה דקות. והנה הוא נכנס לחצי השני ופותח את זה. עכשיו תוקן המחשב לשתי עבירות של יורד. איזה יופי פרגו! איזה יופי פרגו! ופרגו 7 שניות. פרגו רואה את השעון הזה. איזה יופי. איזה שחקן אנחנו רואים כאן. הללויה בייבי. איזה שחקן. ועכשיו איצון שולט הכדור. איזה אסיסט גדול של איצון. איך התגנב שם דיוויד בלו. יפה יפה. הגענו. פופציק. פופציק 43, דקה 35, וצ'אק ניצון עם החטיפה החמישית ושתי נקודות גדולות. זה היה נעים לראות. זה היה נעים לראות. N1. ההפרש הוא באמת 7 שניות בין שני השעונים. ופרגו עכשיו שם את השתיים שלו. יש להם 8 שניות להתקפה. ריגל שומר על פרגו, כדור של בלו עכשיו, עולה ל3, שליטה אוטומטית ויש לו! לא נכנס, חמה גדולה של איצון. עכשיו בלו, מחטיא, כדור חוזר של פרגו, איזה מיתור לשמיים של ג'רמי. ועכשיו זה נכנס וזה איצון! 3 נקודות של איצון מביאות את מכבי ל-60-47. הנדריקס פותח לו את הדרך, פרגו לוקח 3 וקובר. הוא עושה את עצמו אדיש כזה, ראית? זה המשחק שלו, מי שהולך אנדר בחסימה, מי שהולך מתחת לחסימה. ושורטזליטיס נותן את הכדור הזה לפרגו.
ג'רמי הסתבך עם זה. מוציא את זה החוצה לבלו. בלו! יש! איזה סל גדול של דיוויד. זה הזריקה הכי נוחה לקלעי, ודויד יודע את זה, וקלעים יודעים את זה מפרספקטיבה של שחקן. פיינל פור שביעי של טל, הוא יודע שהוא יקבל החלטות טובות ממנו עכשיו. הכדור הזה נכנס! עם הלוח. אתה אומר קרש? גם אני אוהב להגיד קרש. עם הקרש. קרש, עם הקרש. כדור לשרוסטיאניטיס, בפנים מול טומיץ'. עובר את טומיץ' ושם את הכדור בפנים, גם עבירה. ושחורי ילך לקו העונשין כדי לנעוץ עוד מסמר. מכבי תל אביב קורעת לריאל מדריד את הצורה. אנחנו עם הקבוצה הזו באירופה 61% עד הערב הזה בניצחונות. מיני יורה ופוגע עוד שלושה. ריאל מדריד אישור מובס בזירה אחרי ניצחון גדול על ריאל מדריד. מכבי תל אביב והאוהדים שלה יכולים לחגוג, לשמוח. הנה דרק, יש! הללויה! הללויה, דרק. דיברנו על זה שהוא לא הוריד את האינטנסיביות ואת האגרסיביות, והנה דרק גם גומל לדויד בשלשה גדולה. 82-60. מכבי מול פנתינייקוס. זה מה שמחכה לנו ביום ראשון, ואיזה גמר זה הולך להיות. איזה דו-קרב בין שתי קבוצות הכדורסל הכי טובות ביבשת. זה נגמר ב-82 מכבי, 63 ריאל מדריד.